שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם מסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השמיני באוגוסט, בוא נגיד עד ה-16 נדבר איתכם ככה. אז קודם כל כאן אני מדברת על כל מה שקורה בשמיים מבחינה אנרגטית, האנרגיות שמשפיעות על כולנו מבחינה אסטרולוגית, פלנטרית, בנות ובני כל המזלות. בחלק הראשון אני מדברת בעברית פשוטה, ובחלק השני אני ממש פורטת את הימים ואת האספקטים האסטרולוגיים למי שמבינה או רוצה להבין. אז יש לכם את שני החלקים. אז קודם כל בואו נדבר רגע על תמונת השמיים באופן כללי, איזה סוג של זמן אנחנו עוברים. אנחנו פותחים את השבוע עם ירח חדש באריה, 16 מעלות של אריה, ירח חדש מאוד עוצמתי, ירח חדש שמבשר בעצם על איזשהו צורך להמשיך את החיים שלנו בצורה שיש בלב, בצורה שלא מתעלמת מהחיים, מהאמת, מהצורך שלנו להיות מנהיגים ומנהיגות באופן עצמי בתוך החיים שלנו, עבורנו, עבור אחרים ואחרות סביבנו. יש כל כך הרבה שמתבקש מאיתנו עכשיו. האחריות יכולה להרגיש כל כך כבדה על כתפינו, שאנחנו יכולות להרגיש שכל מה שבא לנו זה רק לברוח לאיזשהו סרט, לאיזשהו ספר, לאיזושהי בריכה, לאיזשהו חופש, לשינה. יש כל כך הרבה אנשים שחוסר הוודאות והנסיבות המשתנות הביאו אותם לקצה. והם כולן וכולם צריכים את העזרה שלנו, וגם אנחנו צריכים את העזרה שלהם. קהילתיות היא משהו סופר חשוב עכשיו. הציר של אריה דלי מדבר לא רק על המנהיגות האינדיבידואלית של הלב שלנו, ללכת אחרי האהבה שלנו, אחרי מה שמאיר אותנו בבוקר עם חיוך, להבין שההצלחה האמיתית היא זו שבאמת גורמת לנו להיות מאושרות, אלא גם על הדלי, על המקום שלנו בתוך הקבוצה, על המקום של המנהיגות הזאת בקידום של החברה האנושית סביבנו, בשחרור של החברה האנושית סביבנו מקונספטים ישנים. ודוגרי, השנים הקרובות הם שנים של מאבק, הם שנים שבהם אנחנו נראה את הטבע מראה לנו בדיוק מה שאנחנו צריכות וצריכים ללמוד, ואנחנו נראה אותנו מנסים מצד אחד לסייע לדברים האלה לקרות, ומצד שני אנשים וחברות שהכוח שלהם מבוסס על העולם הישן יעשו הכל כדי לשמר את הכוח הזה. כלומר, אלה שנים מאבקיות, שנים שבהם אנחנו ניקח את מה שלקחנו כמובן מאליו כמשהו יקר ערך, ולכן האחריות על הכתפיים של כל אחת ואחת מאיתנו היא ענקית, וזה גורם לנו גם להרגיש שלא בא לנו להתמודד עם זה, שבא לנו קצת לחזור לחר שלנו, לכיף שלנו, בלי לחשוב על כל הדברים שצריך לעשות מסביב. הזמן שבו הירח החדש נמצא בשמיים הוא גם זמן שהפעולות שלנו נמדדות. הפעולות שלנו נמדדות בסוג של קו של פרשת מים, שאומר מה שאתן עושות עכשיו, מה שאתה עושה עכשיו, מה שאת עושה עכשיו, לפעולות האלה, לנאמנות העצמית, העצמאית שיש לנו כרגע כלפי עצמנו, יש חשיבות ארוכת טווח. גם הפעולות הקטנות שאנחנו חושבים שהן יומיומיות ולא אוריגיות או אימפולסיביות, הריבים, הכעסים, היציאות שלנו על אנשים, לכל הדברים האלה, לכל ההתנהגויות שהן פחות שקולות דעת והן יותר מניעות אותנו לפעולה, יש כרגע השפעה אסטרטגית עלינו, השפעה אסטרטגית על העתיד שלנו, גם באופן אישי וגם באופן ציבורי. הסיפור של השבוע, אם אנחנו מסתכלות רק על השבוע, הוא הסיפור של ונוס. ונוס, כוכב מערכות היחסים, ההכנסה שלנו, הכספים, ובכלל הערך העצמי שלנו, מערכת היחסים שיש לנו עם החומר, עם הטבע, עם האדמה, עם חושים. ונוס עצמה עוברת בזמן הזה, אפשר להגיד חניכה, אפשר להגיד התפתחות. היא מתחילה את השבוע בזמן שהוא מאוד רומנטי,
זמן שיכול להיות טיפה יותר מדי נאיבי בתוך מערכות כספיות של עבודה או מערכות יחסים רומנטיות או אחרות. צריך לשים לב שאנחנו לא נסחפות או נסחפים לכל מיני דברים שאנחנו לא באמת מבינים את המהות שלהם או לא רואים את התמונה המלאה שלהם. אנחנו צריכים לדעת לשים גבולות יותר ברורים, יותר מציאותיים, גם בתוך מערכות היחסים שלנו, גם עם כסף וגם בתוך המערכת שמספקת לנו ערך מוניטרי חומרי לתוך החיים. זה זמן רגיש, גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה רגשית, ובהמשך השבוע ונוס תחווה איזשהו זווית בשמיים שקוראת לה לגדול, קוראת לה להתרחב, וקוראת לה לחפש את הכוח שהיא צריכה בשביל לעשות את זה לא בחוץ, אלא על ידי טרנספורמציה פנימית. כלומר, כרגע מה שהשמיים מספרים הוא שהשינוי הוא בידיים שלנו, והוא פנימי. הוא לא איזשהו משהו חיצוני, לא צריך לקום מהקורסה בשביל לעשות אותו. זה משהו נפשי, פסיכולוגי שצריך לעשות. ואני אתן לכם את הדוגמה הכי פשוטה. הגוף שלי, לי יש בעיות עיכול קשות כבר הרבה שנים. ואני כבר שנים מנסה להיות טבעונאית לגמרי ולא לגמרי מצליחה. הגוף שלי מעכל טוב בשר ולפעמים אני מרגישה שאני צריכה את זה, אני אנמית באופן קיצוני. ואני עשיתי הרבה אנשים טבעונאים, אבל אני בעצמי אף פעם לא הצלחתי לא להרוג חיות בשביל המחיה שלי. וזה ברור לי לחלוטין שכולנו צריכים וצריכות כרגע דבר ראשון להפוך להיות טבעונאים. אנחנו רוצים להציל את העולם הזה, אנחנו רוצים להציל את עצמנו מהכחדה, כי אנחנו מנצלים הרבה יותר מדי והרבה יותר מדי מהר את המשאבים הדלים שנותר לכדור הזה להציע לנו. וכמו עם החימום של האקלים, יש פה נקודת אל חזור כזאת שבה אנחנו נגיע למצבים של רעב יותר קיצוני שכמובן יחדדו את חוסר השוויון בחברה. אז אני למשל נמצאת במאבק עם עצמי, איך אני מצליחה לא להרוג חיות בשביל המחיה שלי. אני חושבת שאנשים ימשיכו לאכול בשר, אבל הבשר הזה יגיע מהמעבדה, לא מהחיה. שינויים כאלה בחיים שלנו, שינויים קטנים, לכאורה הם שינויים ענקיים. הדרך היחידה שאנחנו נרגיש יותר מועצמים, חזקים, ברי יכולת להתמודד עם כל מה שהאנושות צריכה להתמודד איתה, עם כל מה שאנחנו כבעלי משפחות, כהורים, כבני אדם אישית צריכים להתמודד איתו בשנים הקרובות, על ידי בחירת ההחלטות הנכונות, הקטנות, הפסיפס היומיומי הזו של הבחירות, כל התמונה תשתנה, וזה אכן הדרך היחידה שבה היא אי פעם תוכל להשתנות. אז ונוס באמת השבוע, המערכות היחסים שלנו, הערך העצמי שלנו, כלומר מערכת היחסים שלנו עם עצמנו וגם עם כסף, צריכה לעבור איזושהי הסתכלות, איזושהי בחינה, איזושהי אינטרוספקטיבה שתברר לנו יותר לעומק איך היינו רוצים שהמערכת היחסים הזאת תיראה. וכמו שאמרתי, זה קשור בטרנספורמציה, בשינוי פנימי, לא חיצוני, ומציאת הכוח לעשות את הדברים האלה בפנים, לא בחוץ. אז עכשיו, במובנים האסטרולוגיים, רק של, הנה מגיע החלק השני של השבוע, 8 באוגוסט, ירח חדש, 16 מעלות אריה, ירח לא קל, באנרגיות שלו הוא מרובה לאורנוס, הוא מול שבתאי שנייה לפני זה, הוא צמוד למרקורי, יש פה באמת קריאה לשינוי רדיקלי. מרגישים פה חזק את הלחץ אל מול החוקים הקיימים, אל מול השיטה הקיימת. מרגישים את הדיסוננס, את הפער בין מה שיכול להיות ואולי יהיה לבין מה שעכשיו. והעניין הזה ממשיך ביום שני. ביום שני יש לנו איזשהו תהליך בשמיים, גם הירח צמוד למרקורי, גם הירח מול יופיטר. יום קודם כל שהוא מעולה לתקשורת, מעולה לחתימה על חוזים, אבל צריך לשים לב, לא להיות רגשיים מדי, להיות שקולי דעת בתוך
העניין הזה של התקשורת, ולא לסבול משלשול ורבלי גם כן. המולות הזאת בין מרקורי כוכב התקשורת ליופיטר המרחיב תהיה מדויקת ב-11 לחודש. זה תמיד זמן שאנחנו יכולות להוציא מהפה טיפה יותר ממה שאנחנו רוצות באמת להוציא, להיות ישירות מדי, חסרות טקט. וגם אנחנו יכולות במובן הטוב להרחיב את מעגלי ההשפעה שלנו, את מעגלי ההיכרות שלנו, את מעגלי האנשים שאנחנו בקשר איתם, להרחיב את ההשפעה הסביבתית שלנו, וגם להפיץ את המילים שלנו והרעיונות שלנו. העשירי לחודש, ונוס מול נפטון, זו הרומנטיקה הנאיבית שדיברתי עליה מקודם, שהיא מצוינת לדמיון, היא מצוינת להשראה, אבל צריך לשים לה קווים פרקטיים. הירח באותו יום צמוד למאדים, זה יום רגשי עצבני, העשירי לחודש, וב-11 לחודש, כמו שאמרתי, מרקורי מול יופיטר, וגם ונוס כבר במשולש לפלוטו. זה הטרנספורמציה הפנימית, האינטרוספקטיבה הפסיכולוגית, שעליה דיברתי קודם. ה-12 לחודש, לא יודעת איזה יום הוא יוצא, אני חושבת שזה יום שבת, לא, זה יום חמישי, אז ה-12 לחודש מצוין לעבודה, מצוין לקריירה, מצוין להתקדמויות בנושאים אסטרטגיים. ה-13 לחודש, יום לא כל כך יציב רגשית, יום טוב, אבל לשים לב לא להיות קיצוניים רגשית ביום הזה, עם ירח מרובה לפלוטו, בסך הכל הירח יהיה משולש ליופיטר, ומישהו של השמש גם באותו יום, אחר כך גם בלילה ובבוקר לאחר מכן, מישהו של מרקורי, אז התקשורת טובה, יום שישי בבוקר לא טוב לעבודה, טוב לפעילות גופנית עם ירח משושה למאדים, טוב להוצאת אנרגיות לסידור של דברים בבית, אבל לא להתכסח עם דברים קשים ביום שישי בבוקר, לעשות את זה keep it simple stupid, מה שנקרא. ב-15 לחודש, אני חושבת שזה יום שבת ה-14, סליחה, זה יום שבת ה-14. יום, אז ה-13 בעצם זה יום שישי, כן, ה-13 זה יום שישי. אז ה-15 לחודש, שזה כבר יום ראשון, הוא יום לא כזה קל בשמיים, הוא לא כזה יציב, לא רגשית, לא מנטלית, וצריך לשים לב, לא לצאת על אנשים, לא להיות חסרי סבלנות. גם אם אנשים חסרי סבלנות אתכם, תרגיעו, תרגיעו את העניינים שם. 16 לחודש, יום טיפה יותר טוב, יום מצוין לעבודה, אבל גם זה לא, אלו לא ימים לדחוף דברים בכוח. לא במילים שלנו ולא במעשים שלנו. זה רק יעורר יותר מחלוקות. כלומר, אלה ימים שבהם הדיפלומטיה, שיקול הדעת, האחריות, הבגרות, הם הכלים שלנו להצלחה. אולי זה ככה בכל יום, אבל אני לא בטוחה. אני חושבת שיש ימים שבהם דווקא הפעולה הניצחת היא זו שצריכה לקרות. תחילת שבוע הבא, אלו לא הימים האלה. אני רוצה להזכיר, נפתחים קורסים נוספים גם למתחילים בזום, גם למתקדמים, וגם קבוצה פרונטלית פה בבית על הספה. כל מי שרוצה ורוצים להצטרף, הקורסים צריכים להיפתח בעוד שבועיים, נא להודיע לי, יש את הטלפון שלי בסוף הסרטון. אז תודה רבה שאתם צופים, תודה רבה שאתם צופות, תודה רבה שאתם משתפים את הסרטונים האלה ומשתפות אותם, תודה רבה שאתם מגיבים ומגיבות עליהם. כל תגובה כזאת חושפת אותם ליותר אנשים מבחינת האלגוריתם של הרשת החברתית שאתם צופים בה. אז בשם ניה ג'ורג'יה, שהיא אוף קאמרה פה, אני רוצה לאחל לכולנו שנחיה הרבה ונשגשג, שנתמודד עם הזמן הזה בצורה הטובה ביותר. להתראות.